שלום, שמי נאור קובי, מנהל תחום מקצועי ורגולציה בתמורה סוכנות לביטוח. בימים אלה, רבים מאיתנו מקבלים את דוחות הפנסיה הרבעוניים שנשלחים מחברות הביטוח ובתי השקעות. קיימת חשיבות רבה בפתיחת הדוחות וקריאתם, מהסיבה הפשוטה שבתוכם נמצא מידע מפורט אודות החסכונות הפנסיונים שלנו. הדוחות שמגיעים אלינו הביתה או לתיבת הדואר האלקטרוני משקפים תמונת מצב שנכונה לסוף מרץ השנה. כלומר, בדוחות אלו יבואו לידי ביטוי הירידות החדות בשוק ההון עקב משבר הקורונה. עם זאת, בחודשים אפריל ומאי השנה, שוק ההון תיקן חלק מהירידות. בדוחות הרבעוניים ניתן לראות באילו מסלולים אנחנו משקיעים את הכספים שלנו. זו הזדמנות מצוינת להתייחס לשאלה שרבים שואלים בתקופה האחרונה בעקבות משבר הקורונה, והיא האם לשנות את מסלול ההשקעה של חסכונות הפנסיה שלנו. התשובה הקצרה היא, עדיף שלא. אנחנו גם רואים שיחסית למשברים קודמים, ציבור החוסכים מתבגר ונוהג נכון. יש הבנה בציבור כי כדאי לחשוב היטב האם לבצע שינויים בחסכונות הפנסיונים שלנו בעקבות ירידות חד פעמיות כאלה ואחרות. בכל מקרה, מי שמרגיש צורך לעשות משהו, טוב יעשה אם יפנה לבעל רישיון בתחום. גורם המקצוע יבדוק את מצבו הספציפי וימליץ באופן פרטני. אתם מוזמנים לפנות אלינו בטלפון כוכבית 6099, בוואטסאפ במספר 054-636-7944 או דרך אתר האינטרנט שלנו, ונשמח לסייע בכל נושא הקשור לפנסיה שלכם.